פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת פנחס, היא הראשונה מתוך שלושת הפרשיות שקוראים בתלתא דפורענותא. ידוע לכולם שהחל מ-17 בתמוז אנחנו נכנסים לשבתות שנקראות בהלכה תלתא דפורענותא, שיבה דנחמתא ותרתי דיתיופתא. אנחנו נמצאים השבוע בתלתא דפורענותא, השבת הראשונה, פרשת פנחס. השנה היא השבת שנכנסת לתוך תלתא דפורענותא. ידוע מה שכותב השל"א הקדוש בספרו מסכת תענית, פרק תורה אור, שבדרך כלל כאשר חלים ימי האבלות על חורבן בית המקדש, הימים האלה הם בפרשיות מטות מסעי ודברים. ובפרשיות מטות מסעי ודברים ישנם הניצוחים, הניצחונות, שניצחנו את מדיין, כמו שנקרא בעזרת השם שבוע הבא פרשת מטות, מופיע חלוקת ארץ ישראל, מופיעים דברים שקשורים להצלחת עם ישראל. ואילו הימים הללו של שלושת השבועות הם הפך, האויבים גברו על עם ישראל, וחוץ מזה שהאויבים גברו על עם ישראל, גם היה הגליה של עם ישראל, עם ישראל גלה מארצו. אז יש לנו את הפך מה שיש בפרשיות האלה. אבל אדרבה, אומר השל"א הקדוש, עצם הקריאה נוטעת בנו תקווה שנחזור בחזרה בעזרת השם לארץ ישראל, איש על מחנהו ואיש על דגלו, ונחזור בחזרה בעזרת השם לאחר שהקדוש ברוך הוא ישיב את כל הגלויות לארץ ישראל. ולכן הפרשה שלנו היא פרשה שגם עוסקת בענייני הקורבנות, כידוע לכולם. והקורבנות ודאי שהם דברים שקשורים לבית המקדש, וכולנו באמת תקווה שכמו שנאמר בדברי רבותינו, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, שמבקשים מהקדוש ברוך הוא שיבנה את בית המקדש, ושם נזכה בעזרת השם להקריב את הקורבנות בבית המקדש, ונראה כהנים בעבודתם ולוויים בשירם וזמרם. וממילא, כפי שהזכרנו בשבוע שעבר את דברי הארי הקדוש, שאומר הארי שבעזרת השם כשיבוא משיח צדקנו אנחנו אמורים להיות בשני מועדים חדשים, יהיו לנו ארבעה מועדים, אבל שני מועדים חדשים בתקופה הזאת. מועד אחד זה המועד של 17 בתמוז, והמועד השני הוא 9 באב. ממילא הצטרפו לנו חגים חדשים למערכת החגים. ראיתי רעיון מאוד יפה, חמוד, שאמר רבי פנחס מקוריץ. הוא דיבר על עצמו דבר במה שנקרא במילי דצחות. רבי פנחס מקוריץ עצמו היה עני מרוד. עני מרוד, אדמור, רבי פנחס מקוריץ, הפרוטה לא הייתה מצויה בכיסו, והיה התנהג בעניות מרובה. הוא גם גר בבית מאוד ישן. בקיצור, בכל מקום שראית בביתו, ראית עד כמה העניות רובצת על הבית הזה. אבל פעם אחת הזמינו אותו, לפרשת פנחס, הזמינו אותו החסידים לצאת לעיר אחרת, להתארח שם. כשהוא בא להתארח שם, עשו לו קבלת פנים גדולה. מה היה בקבלת הפנים הגדולה? בן פורת יוסף, ירקו אותו בבית מפואר של אחד העשירים, והיות ושמו אותו בבית של אחד העשירים, גם ירקו אותו בכלים מאוד יפים, והכלים היפים שנתנו לו לאכול, אלה כלים מיוחדים שמשרתים אנשים עשירים, אנשים מופלגים. אז רבי פנחס מקוריץ אמר בבדיחות, אמר דבר מאוד יפה. אמר רבי פנחס בקוריץ, פרשת פנחס שקוראים אותה במקומה, היא נופלת בימי בין המצרים. בדרך כלל או שבת לפני בין המצרים או בבין המצרים עצמו. אבל פרשת פנחס זו הפרשה שקוראים אותה הכי הרבה במהלך השנה. איפה קוראים אותה? בחגים, ראש חודש, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, תמיד מוצאים ספר וקוראים פסוקים בפרשת פנחס. אמר רבי פנחס מקוריץ,
כשפנחס נמצא במקומו, ובבין המצרים, שפנחס לא במקומו, קוראים אותו בחגים. אמר אותו דבר רבי פנחס מקורית, כשהוא במקומו, הוא גר כמו בבין המצרים. אבל שלוקחים אותו במקומות אחרים, הוא כמו בחגים, אומר, לוקחים אותו לבתים יפים, נותנים לו לאכול בכלים יפים, אז הוא אמר, יש כאן איזה מושג מושאל, כשפנחס במקומו, הוא אומר, זה בין המצרים, וכשפנחס לא במקומו, אז הימים האלה הם ימים טובים. טוב, אנחנו רוצים היום בעזרת השם, רבי פנחס מקורץ, הוא לא בא לך. אנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על נקודה אחת בפרשת השבוע, אבל לפני שנפתח, רק הקדמה קצרה מאוד. בפרשת שבוע שעבר, עסקה התורה במעשה האצילי של פנחס, שהתורה מגלה לנו בפרשת השבוע, שאלמלא המעשה הזה, עם ישראל, הקדוש ברוך הוא היה מחלה אותם, ולא חיליתי את בני ישראל בקינתי. עם ישראל היה במצב כזה של כעס, שהקדוש ברוך הוא כעס עליהם, כמעט קילה אותם. בפרשת השבוע התורה חושפת מי היו האנשים שהוא הרג. זמרי בן סלו, היה מראשי שבט שמעון, וכוסבי בצור, בת של מלך אחד מחמשת מלכי מדיין, כמו שנקרא את זה בפרשת שבוע הבא, מופיע שם שלישי, אף על פי שחזל אומרים שהוא היה בכיר מביניהם. כוסבי בצור, בפרשת שבוע הבא הוא מופיע שלישי, את אבי ואת רקם ואת צור מופיע השלישי. אבל העיקר שלו הוא ראשון במעלה. למה מזכירים אותו? למה מזכירים מהם הרגו? מה זה משנה לך את מי הם הרגו? הרגו, מה אכפת חמי? אז התורה, חזל, רש"י הקדוש, המדרשים, אומרים לרבותינו שהתורה מביאה את כל המקורות, מי הם היו, לומר לך, שאף על פי שהוא היה נשיא שבט, לכאורה, מה אתה צריך להתחיל עם נשיא שבט? חסר לך צרות, יבוא כל השבט עליך. אומרים חזל, פנחס לא פחד מכלום, אף על פי שמדובר בראש שבט, מדובר בבת של מלך, תפס עוז ותעוזה ללכת לעשות את המעשה הזה, להרוג אותם בלי שום פחד ומורא. ולכן התורה מציינת לך, תדע לך, אתה יודע מי זה היה? זה לא היה סתם אדם פשוט. מדברים כאן על ראש בית אב לשימוני, אדם נכבד, ביתו ביחד, כוסבי בצור, עם כל זה לא פחד פנחס. והקדוש ברוך הוא נתן לו כמה וכמה דברים לשכר. האחד, נתן לו להתכהן. אומרים חז"ל בגמרא מסכת זבחים, לא, אומרים חז"ל, לא נתכהן פנחס עד שהרגו לזמרי. אני לא נכנס לסוגיה הזאת, מה זאת אומרת לא נתכהן, הוא הרי בן של אלעזר, מה שאך לומר לא נתכהן. הגמרא דנה בזה במסכת זבחים, תסתכלו בגמרא. דבר נוסף, אומרים חז"ל, כל הכהנים הגדולים היו מצאצאיו של פנחס. כנראה הכוונה ל-18 כהנים שבבית ראשון, כי בבית שני מתוך 300 כהנים היו בסך הכל 4 שהיו אנשים שלא קנו את הכהונה בכסף. משם ואילך כולם שילמו כסף למלכות וקנו את הכהונה. הדבר הנוסף שהוא קיבל, אומרת התורה, הוא קיבל שכר של את בריתי שלום. מה זה את בריתי שלום? אומר רבנו עובדיה ספורנו, הוא קיבל ברכה שלא יהיה לו מריבה בתוך הגוף שלו. פירוש הדבר, אומר רבנו עובדיה ספורנו, שלום עם מלאך המוות. למה? כי האדם מורכב מיסודות, והיסודות האלה זה הפכים אחד מהשני. אדם מורכב מאש, ממים, מאפר ורוח. אז אם זה אש, מים מכבה אותו. אם זה רוח, רוח גם יכולה לכבות אותו. אם זה אפר, גם יכול לכבות את האש. בקיצור, כל אחד מהם הוא הפוך מהשני. מים ואש לא עובדים ביחד. אמר הקדוש ברוך הוא, בדרך כלל, בן אדם שאחד מהתחומים שלו לא עובד, גם שאר המנועים לא עובדים. אם למשל, דבר אחד בגוף לא עובד, אז זה משפיע גם על דברים אחרים. בגוף אתה צריך שיהיה הורמוניה, שכולם יעבדו על הצד הטוב, שבן אדם מתחיל לקחת כדורים, אז בדרך כלל כדור אחד עושה לזה בעיות, כדור הזה עושה לזה בעיות. לכן בן אדם שוקח כדורים, יש לו כל מיני כדורים, הוא לוקח את הכדור הזה שהוא טוב ללב, אבל הוא דופק את הכבד. אז הוא לוקח אחד שמסדר את הכבד, לוקח את זה שלוקח לכבד, דופק את המעיים. אז הוא לוקח אחד שמסדר את המעיים. בקיצור, הגוף בבלגן. אומר לה, הקדוש ברוך הוא, נותן לך בריתי שלום, לא יהיה לך מריבה עם האיברים שלך, מלאך המוות לא ישבית לך את אחד מהם, ויהיה לך ברית של שלום. כך כותב רבנו עובדיה ספורנו. בא השחל לתורה, שפתי כהן, ואומר דבר נפלא. חז"ל אומרים שפנחס זהו אליהו.
פנחס הפך להיות אליהו, הוא הפך להיות מלאך. שואל השח על התורה, כשהוא הפך להיות מלאך, הוא לא לקח איתו את ארבעת היסודות של ארמה. יש לו עפר, רוח, אש ומים. הוא לא לקח איתו את ארבעת היסודות. יסוד אחד, יסודות מסוימים נשארו כאן. הרי מלאך אין לו למעלה, עפר. אז איזה יסודות, מה הוא לקח למעלה ואיזה יסודות הוא השאיר פה? מה מה? אש ורוח. אש ורוח מה הוא לקח או השאיר? לקח. לקח. טוב, יש מה שנקרא בעברית, אומרים חם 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 מתקרב. אני חשבתי כמוך, שאפר אין לו מה לחפש למעלה. מים, שהמים. אני אומר גם מים אין שם. אני חשבתי שאש זה היסוד. למה? מים על השמיים. כן, מים על השומר, מים יכול להיות. אז אמרתי, מים יש שם כבר מספיק. חשבתי אולי אש, כי מלאכיו משרתיו אש לוהם. חשבתי אולי אש. כותב השח לו, הדבר היחיד שהוא הילה איתו למעלה זה רוח. למה? שנאמר, עושה מלאכיו רוחות. היות במלאכיו רוחות, העלה למעלה את הרוח. אומר השח, ואר שלוש מתוך היסודות הוא משאיר פה. שלוש הוא משאיר פה. מתי הוא משתמש איתם? כותב השח דבר יפה. כמה זה פנחס בגימטריה? 208. אם משתמשים ביוד, פנחס בלי יוד זה פחות, זה 198. אם משתמשים עם היוד, כמו שכתוב בתורה, אז זה 208. כמו גימטריה של? לא. יצחק. זה אחד לפני יעקב, אבל אתה די קרוב. בקיצור, זה גימטריה של יצחק, וגימטריה של עוד מי? בן ציון, נכון מאוד. אז בקיצור, מה הקשר בין בן ציון לבין יצחק לבין פנחס? אז זה בעזרת השם, בליל הסדר תמצאו את הקשר ביניהם. בקיצור, מה שנוגע אלינו זה דבר אחד. פנחס 208, כותב השח על התורה. אם יצחק מורכב מארבעה יסודות, ארבעה יסודות של פנחס, צריך לחלק אותם לארבע. אז הוא לוקח איתו רק כוח אחד למעלה. איזה כוח הוא מעלה למעלה? את הכוח של הרוח, שלוש הוא משאיר פה. אז הוא אומר, שאתה לוקח 208 ומחלק אותם לארבע, כמה יוצא לך כל אחד? 52. אז הוא אומר, הוא לוקח איתו למעלה רק אחד מהם, זה הרוח. כמה זה 52 גימטריה של איזה שם זה? אליהו בגימטריה 52. אז אליהו בגימטריה 52, אז את הכוח של אליהו, שזה גימטריה של 52, עם זה הוא עולה למעלה. 156 נשאר כאן למטה. מה זה? זה אש, מים ואפר. זה נשאר פה. אומר השח, וכשהוא יורד למטה, הוא יורד בתור פנחס. ופנחס זה אליהו. אז הוא מצרף אליו את עוד שלושת היסודות הנוספים. פירוש הדבר, כשהוא עולה למעלה, הוא משתמש רק עם הרוח, זה פנחס זה אליהו, כשהוא עולה בתור מלאך, הוא לוקח רק את הכוח של הרוח. כשהוא יורד למטה, הוא אומר, משתמש עם כל הארבע כוחות, וזה פנחס ב-208. דבר נפלא. אתה יכול לקחת גם את הגימטריה של, של אליהו, 52 גימטריה בן. אתה יכול לקחת את זה לגימטריה, שכל פעם שנולד בן, מגיע אליהו הנביא לברית. נו, אתה יכול גם לסדר את זה, זה הוא לא אומר, זה רק בתוספת לדברים. טוב, פתחנו בפנחס, אני רוצה ברשותכם לעסוק בנושא, שנתחיל בו השבוע, ובלי נדר בעזרת השם נמשיך בו גם בשבוע הבא, כי התורה הקדושה עוסקת באותו נושא פעמיים, גם בפרשת פנחס וגם בפרשת מתות, ואנחנו רוצים בעזרת השם בשבוע הבא, בלי נדר, להרחיב בנושא הזה. אומרת התורה פרשת השבוע, וידבר השם אל משה לאמור, צרור את המדיינים והכיתם אותם, כי צוררים הם לכם ונכליהם אשר נכלו לכם על דבר פאור, ועל דבר כוסבי בת נשיא מדיין אחותם המוקה ביום המגפה על דבר פאור. התורה כאן מצווה צרור את המדיינים. בפרשת שבוע הבא, מיד אחרי הפרשה של ענייני הנדרים, אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים אחר תאסף אל עמך. כל אחד שקורא את הדברים שואל את עצמו שאלה, והשאלה מתבקשת. למה התורה לא כותבת את שניהם אחד אחרי השני? צרור את המדיינים, והכיתם אותם, כי נכלים לכם וכו'. ויאמר השם למשה, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. למה הציווי צרור מופיע בפרשת השבוע שלנו,
בפרשת נקום מופיע פרשת שבוע הבא. משמע מכאן שאלה שני נושאים. קודם כל יש צרו והקיתם אותם, ובשבוע הבא יש לך עוד עניין. והעניין הנוסף של שבוע הבא זה נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. והשאלה היא, למה זה מופיע בשתי פרשיות? מה זה שתי נושאים נפרדים? זו השאלה המתבקשת. אנחנו רוצים קצת לעסוק בזה, אז השבוע בלי נדר נעסוק בצרור, ובשבוע הבא נדבר על נקום. אנחנו נדבר על זה, על כל אחד יש שיעור בפני עצמו, נתחיל בנושא אחד ונרחיב בו בעזרת השם. הייתי רוצה לשאול את הציבור היקר היושב כאן, מה פירוש הדבר? צרור את המדיינים, מה זה צרור? צרור, צרור. מה, מה? לקבץ? אייק, אתה מדבר, אייק, אתה מדבר על התרגום. אני שואל, מה פירוש הדבר צרור את המדיינים? מה הציווי בצרור? צורר היהודים. מה זה צורר היהודים? צרות. טוב. על פי התרגום, אייק זה צרות. זה התרגום. רש"י לא כותב ככה. מה כותב רש"י? מה זה צרור? כותב רש"י, צרור, אומר רש"י, כמו זכור ושמור, לשון הווה, עליכם לאייב אותם, לשון רש"י. מה זה לאייב אותם? מה? לענות אותם זה לא, התרגום אומר לענות אותם, התרגום אומר העק יד מדני, התרגום אומר לעשות להם צרות, זה התרגום. רש"י כותב לאייב אותם, מלשון אויב. מה זה? מה זה צרור? מה, מה? לשנוא אותם? אני שואל, אני פשוט לא יודע. אני שואל, לשנוא? אויב מלשון שנאה. אוקיי. איש צר ואויב? נו, אז מה זה? צר ואויב זה אותו דבר? הרב, איש צר ואויב המן הרע הזה. הצר זה לא אויב. אויב זה אויב וצר זה צר. אז תחליט מה זה. רבותיי, הלאה. כי צוררים הם לכם. מה זה צוררים הם לכם? הם אויבים הם לכם. אתה עכשיו לוקח שוב, אתה חוזר על זה עוד פעם, אומר אויב, עוד פעם. איש צר ואויב, אז אמרנו צר זה לא אויב, אז תחליט מה זה. איש צר ואויב זה אותו דבר, אתה אומר איש אויב אויב. אז תחליט מה זה צר. טוב, אני רוצה ברשותכם לחזור למגילת אסתר, בעזרת השם. אנחנו נדבר על מגילת אסתר, ומגילת אסתר נגיע לפשט, שבוע הבא נדבר גם על חנוכה, לא להיבהל. כל דבר ביתו, אף על פי שהשבוע יש לנו את כל המועדים, אין לנו חנוכה ופורים, אז מגיע שנדבר קצת על פורים היום. מגיע לנו. אומרת המגילה, אומרת המגילה, בשעה שאחשוורוש הסיר את הטבעת שלו, נתן אותה למי, אומרת המגילה, ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן, בנמדת האגגי, צורר היהודים. מה זה צורר היהודים? שונא יהודים. צורר היהודים, שונא יהודים. בסדר גמור. ראיתי בספר שנקרא איילת השחר, של הרב הוברמן, בפרשת השבוע, הוא מביא מהר"ל, לא ראיתי את המהר"ל בפנים, אני מסתבך עליו, פשוט ראיתי את זה רק היום, אז לא יכלתי לחפש במהר"ל, המהר"ל נמצא על מגילת אסתר. כותב המהר"ל, איש צר ואויב, צוררים הם לכם, פירוש הדבר, כמו ששניים נמצאים על משעול צר. משעול צר. שניים נמצאים במקום שיש רק לאחד מקום לעבור. הוא אבי רק לאחד. שניים עלו על המסלול. שניים עולים על המסלול, אין אפשרות ששניהם עוברים. אין אפשרות. יש רק אפשרות אחת, שמה? אחד לוקח רברס. אין אפשרות. אחד צריך לחזור רברס. מה, מה? שישב לו על הראש? זה גם אפשרות. אבל בכל אופן, השאלה היא, אין אפשרות לעבור. זה הולך ימינה, הולך שמאלה, אין אפשרות, שניים עוברים. מה עושים? או אחד לוקח רברס, או אחד מפיל את השני. אין דרך אחרת. אומר המהר"ל, איש צר ואויב המן הרע הזה, המן צורר היהודים, אומר המהר"ל. המן עם היהודים זה כמו שניים על מסלול אחד בלתי עביר. אומר המן, כל זמן שהיהודים פה, אני לא יכול לעבור. הם לא נותנים לי לעבור. אני לא יכול לעבור ואני לא עובר.
פירוש הדבר שמבחינת המן, כדי שהוא יוכל לעבור, מה עושים? מעיפים אותה מהדרך. זה פירוש הדבר צורר היהודים. זה איש צר ואויב המן הרע הזה. צר, הוא אומר, המקום הוא צר, הוא אומר, אין שנינו יכולים לגור בכפיפה אחת. לא יכול. המקום צר מלהכיל את שנינו. לכן מה? היהודים צריכים לעוף מהעיניים. זה נקרא צורר היהודים. אותו דבר בפרשת השבוע. אומרת התורה, צרור את המדיינים. פירוש הדבר, אתה והוא לא יכולים להיות ביחד. אין לכם מה לחפש ביחד. למה? כי צוררים הם לכם. גם הם לא יכולים לראות שאתם בעולם. הם מחפשים בכל דרך להוריד אתכם מהעולם. לכן אומרת התורה מה? צרור את המדיינים. מבחינתך תדע שזה לא סתם אויב. אויב. יש אויב. לא. האויב הזה לא רוצה לראות אותך בעולם. יש אויב. לא אכפת לו שאתה נמצא בעולם. זה בסדר גמור. יש אויב ויש צר. צר אומר, אני והוא לא יכולים לגור בכפיפה אחת. זה צר. פירוש הדבר, אומר הקדוש ברוך הוא, צרור את המדיינים. תדע לך שאתה והוא אין לכם מה לחפש ביחד. למה? כי צוררים הם לכם. הם גם לא רוצים שתהיו בעולם. אתם שתיכם ביחד לא מסתדרים. לכן, כמו שהם רוצים להעיף אותך מהעולם, תעיף גם אתה. תשובת המשקל, זה הרצון שלהם, ואתה תעשה את אותו פעולה. עד כאן דבריו של המהר"ל כפי שמביא אותה הספר איילת השחר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. ברשותכם קצת להיכנס לתוך העניין. משום מה, המואבים יצאו בשלום מכל הפרויקט. יצאו בשלום. אומרת התורה, צרור את המדיינים והכיתם אותם. איפה המואבים בכל התיקייה הזאת? למה צריך לצרור את המדיינים? אשר נקלו לכם על דבר פאור, והדבר כותבי בת נשיא מדיין אחותם, עמוקה ביום המגפה, דבר פאור. מה הם אוהבים? מה הם היו? הם ארגנו מניינים? מה, מה? כן, אבל אני שואל, מה הם יצאו מפה בשלום? רות המואביה. פיין. אתה יודע לקרוא רש"י. כותב רש"י, כי צורים הם לכם, הדבר פאור, שהבקירו בנותיהם לזנות. כדי לעתותכם אחר פאור. ואת מואב לא ציווה להשמיד. למה? מפני רות שהייתה עתידה לצאת מהם, כדאמרינה בבבא קמא. אני רוצה לשאול את כבודו שאלה מאוד פשוטה. דברי חז"ל הקדושים, אין לנו מחלוקת. גמרא, מסרת בבא קמא, כמדומני דף ל"ח. אני רוצה לשאול את כבודו. משאירים את כל האומה כדי להוציא את מי? את רות המואביה? הקדוש ברוך הוא לא יכול לארגן להם טיסה למשפחת רות המואביה שיצאו לנופש באלסקה ואז עם ישראל יוכל להילחם במואב. צריכים להשאיר את כל המואבים כי הם מקבלים פרס על מה שהחטיאו את עם ישראל. אתה יודע כמה אנשים מתו במעשה הזה בשיטים? כמה? 200 אלף אנשים מתו, 200 אלף. 24 אלף במגפה, אחרי זה הדיינים, כל אחד מהם רק שתיים. אומרים חז"ל כמה דיינים היו? 88 אלף דיינים, כל אחד מהם רק שתיים, אז כמה היה? 176 אלף, פלוס 24, כמה? 200 אלף מתו. את מי צריכים לחסל? את המניינים. למה? מה מואבים? צריך לצאת במרות המואביה, שים אותה בצד, שים אותה במערה בסטנדביי, ותחסל את המואבים, אסור לגעת במואב, רות המואביה צריכים לעשות, ביי, ברוך השם. מה בחור? מה קרה? מה, מה? כל המואבים, מה הם עשו פה? החטיאו את עם ישראל. 200 אלף מתו, לא נוגעים בהם. למה לא נוגעים בהם? רות המואביה צריכה לצאת. מרב סניגרה, חז"ל הקדושים, אנחנו לא מאחרים אחריהם, אבל רוצים לברר מה יש כאן. רבותיי, אני רוצה קצת להיכנס לעניין הזה. למה? בגלל שב-17 בתמוז לקחתי מגילת איכה, והתחלתי ללמוד איכה. 17 בתמוז זה זמן להתחיל ללמוד מגילת איכה. מגילת איכה זה לא זמן להתחיל ללמוד אותו בתשעה באב. אתה לומד אותו בתשעה באב, דופק הראש, ואז ממילא אתה גם לא מרוכז. אתה רוצה ללמוד מגילת איכה, תתחיל ללמוד שלושה שבועות קודם, כל יום כמה פסוקים, עם מדרשי חז"ל יפים, יש דברים יפים. במדרש הזה, במדרשי חז"ל, מספרים רבותינו עד כמה המואבים והעמונים אכזרים על עם ישראל. פשוט חבורה של אנשים אכזרים שמחפשים להשמיד את עם ישראל. לא פחות ולא יותר.
להשמיד אותם. איפה מצאנו? אני רוצה להביא לכם גמרא, מסכת סנהדרין, דף צדיק ו'. מספר את הגמרא. האמונים והמואבים היו באים לארץ ישראל. הם לא רחוק מפה, הם הרי מואב. נמצאים ממול, בירדן, שם הם נמצאים. הרי מואב, הם היו נכנסים לארץ ישראל. נכנסו לארץ ישראל, הם שמעו שהנביאים מזהירים את עם ישראל, שהולך לבוא חורבן. נו, עם ישראל לא התייחס לעזרת הנביאים. מה הם אמרו? אחד השם, אחד השם אמה. הקדוש ברוך הוא לא יחריב את בית המקדש. רק הקדוש ברוך הוא, איך אומרים, רק אומר. אמר לא, בית המקדש, שקריבו קורבנות, הוא לא יחריב. האמון והמואב, הם לקחו את זה ברצינות. אמרו, אם הנביא אומר שיחרב, יחרב. מה הם עשו? מספר את הגמרא, סנהדרין דף צדיק ו', מספר את הגמרא. שני שכנים רעים היו לעם ישראל. מי השכנים הרעים? עמון ומואב. שלחו שליחים לנבוכדנצר, מלך בבל. אמרו לו, שמע, שמענו את הנביאים, אומרים שהקדוש ברוך הוא הולך להחריב את בית המקדש. בבקשה, כבודו מוזמן, בכבוד, מכובד לבוא להחריב את בית המקדש. אמר להם נבוכדנצר, אני מפחד. למה אתה מפחד? אמר להם, ירא אני, שמא יעשה איתי הקדוש ברוך הוא מה שעשה עם הקודמים. מי זה הקודמים? מה שעשה לסנחריב. מה יש לו עם סנחריב? הוא אחד האנשים שבא להילחם עם סנחריב על ירושלים, היה נבוכדנצר. מתי הם הגיעו? הגיעו בליל הסדר, הם הגיעו. הגיעו בליל הסדר, הגיע סנחריב עם 185 אלף ראשי גייסות, מראה בסנהדרין דף צדיקי עמוד ב', הגיע לשם, בלילה הלכו לישון, מה עשה? חזקיה מלך המלך, קדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני יושן על מיטתי ואתה עושה נס, אני הולך לישון, ריבונו של עולם טפל בהם. בבוקר אומרים חז"ל, כתוב בפסוק, קם חזקיה המלך, מה רואה? כולם בגרים מתים, איך הם מתו? השמיעו להם שירה, חז"ל מביאים דרשה שלמה מה היה. אומרת הגמרא, יש מחלוקת כמה חזרו הביתה בשלום. כמה חזרו הביתה, מתוך המעשה הזה, כמה חזרו הביתה בשלום. כמה? דעה אחת אומרת 14, דעה שנייה אומרת 5. כך אומרת הגמרא. אנחנו ניקח את הדעה של 5, כי 14 לא כתוב מיהם. ב5 כתוב, סנחריב ושתי בניו, נבוכדנצר, והבא בתור נבוזרדן. אלה 5 חזרו הביתה בשלום. טוב, שואלת הגמרא, מאיפה ידעו? מאיפה אתה יודע שחזר נבוכדנצר? מאיפה אתה יודע? אומרת הגמרא, יש פסוק בספר דניאל. נבוכדנצר זרק את חנניה, מישאל ועזריה לתוך כבשן האש. הוא זרק אותם קשורים, זרק אותם לתוך כבשן האש. כתוב בפסוק בספר דניאל, שהגיע נבוכדנצר חזרה, הוא מוצא שיש בתוך הכבשן 4 אנשים. זרק 3, יצא 4. משהו מבצע באיזה... קונה 3, הרביעי חינם. זרק 3, מוצא עוד אחד בפנים. מה הוא אומר? בספר דניאל. ורבה דרבייה דמי לבר אלוהים. ראיתי את הרביעים ביניהם, הוא נראה כמו מלאך. אתה אומר, נראה כמו מלאך. שואלת הגמרא, מאיפה הוא יודע איך מלאכים נראים? איפה יודעים? אתם מכירים, פעם ישבו שתי נשים, אחת עם השנייה, אומרת אחת לבעלה, וואלה, בעלי מלאך. אומרת, מעניין, גם אשתי, גם בעלי לא בן אדם. קיצור, הוא יודע להגיד, מלאך. שואלת הגמרא, מאיפה אתה יודע איך נראים מלאכים? אומרת הגמרא, הוא ראה את המלאך שהכה את סנחריב. אז נאמר, הוא ראה אותו, פירוש הדבר שהוא היה שם. אומר נבוכדנצר לעמון ומואב, אני מאוד מעריך את זה, מאוד מעריך את זה שאתם מזמינים אותי לתת מכות לעם ישראל, אבל אני לא בא. אומר למה? אני אבוא, הקדוש ברוך הוא יוציא לנו את האוויר, עזבו אותי, תנו לי לשבת בבית, תודה רבה. אמרו לו, מה אתה מפחד לבוא? אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא יעזור להם ויהרוג אותי. אמרו, אין לך מה לדאוג, אין האיש בביתו, הקדוש ברוך הוא עזב, עזב את בית המקדש, הוא לא נמצא. אמר להם, שלח להם נבוכדנצר חזרה, בקריבה הוא והתי. הוא עזב, אבל הוא נמצא לא רחוק. קרוב השם לכל קורה, רק יצעקו, טרם יקראו ואני אענה, רק יצעקו, מיד חוזר, עזבו אותי, לא מתחיל איתם. אמרו לו, הלך בדרך מרחוק, קדוש ברוך הוא לא יבוא, הוא עזב אותם, הלך רחוק.
אמר להם נבוכדנצר, הלך רחוק, הלך רחוק, אבל יש להם צדיקים. יבואו צדיקים, יעשו עצרת תפילה, יתפללו, יורו רוח משמיים, והקדוש ברוך הוא חוזר. אמרו לו, תשמע, אין יותר צדיקים. נגמרו הצדיקים, כולם מתו. נו, ברוך השם. אתה רוצה לשכנע את עצמך, אין צדיקים, כולם מתו. טוב. אמר להם, מתו צדיקים, אבל יש רשעים. אמרו לו, מה אתה פחד מהרשעים? יש. מה אתה פחד מהרשעים? אמרו, מה זאת אומרת, הרשעים ברגע אחד הופכים להיות צדיקים. מה עושים? עושים תשובה. עושים תשובה, הופכים להיות צדיקים. כך אומרת, אומרים חז"ל. אדם מקדש אישה, היה בבר בחתונה, אכל שרימפס מנה ראשונה, אכל חזיר מנה שנייה, עכשיו ניגשים לחופה, ברוך השם, הולכים לחופה, מי המסדר קידושים? יש רבא רפורמי, בא לסדר קידושים, נו, רבא רפורמי בא לחתן, יש שם אוכל טרפות, והוא ברוך השם מחתן. קראתי השבוע באיזשהו מקום, שיהודי אחד צלצל לאיזה רב אורתודוקסי, שאל אותו אם מותר לנסוע עם מיצובישי בשבת. מיצובישי בשבת. אמר לו הרב, מה זה משנה מה? אסור לנסוע בשבת. אבל סליחה, הוא אומר, מה זה מיצובישי? שואל אותו הרב, מה זה מיצובישי? זה שבת, אסור לנסוע. טוב, הוא מתקשר לרב רפורמי, אומר לו, כבוד הרב, מותר לנסוע בשבת עם מיצובישי? הוא אומר, אני יודע מה זה מיצובישי, אבל מה זה שבת, הוא אומר. שבת. טוב, בכל אופן, הוא מגיע לחתונה, רוצה לחתן אותו. אומר האיש, גמר לאכול עכשיו את השרימפס עם החזיר, ניגש לרעייתו לעתיד ואומר לה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. לא צדיק, צדיק גמור. זה שהוא גמור ראינו. פתאום הוא נהיה גם צדיק. איך נהיה צדיק? איך נהיה? אומרים חז"ל, מקודשת. על מה מקודשת? מה קרה? שמה אומרת הגמרא, הרהר בליבו. לא ראית אותו דופק על החזה, אומר, אשמנו, בגדנו, שום דבר. אומר, הרי את מקודשת, זה על מנת שאני צדיק, נותן לה את הטבעת, והרב צועק, מקודשת, מקודשת. מה מקודשת? צדיק גמור. יש לו קוקו עם 12 עגילים כנגד 12 שבטים. איך יכול להיות מקודשת? צדיק גמור. אתה רואה שהוא גמור. איך נהיה מקודשת? מה התשובה? שם הערער בתשובה. אומר נבוכדנצר להמון אומיו, רשעים, רגע אחד עושים תשובה, כולם ועמך, כולם צדיקים, ברגע אחד צדיקים. טוב. אמרו לו, תשמע, שמענו את הנביא שאמר שהקדוש ברוך הוא הולך להחריב את בית המקדש, יוצאים לגלות 70 שנה, אין לך מה לדאוג, תבוא. בקיצור, ישבו לו על העורק הראשי, באים מכל דרך לשכנע אותו. אומר להם נבוכדנצר, חבר'ה, תעזבו אותי, עכשיו סתיו, עוד מעט מגיע חורף, עד שאני אגיע לירושלים, יש שלגים, בדרך שלג, יתקעו אותי, עזבו אותי, לא עכשיו. אמרו לו, מה בחייך, מה בשלג? יש מתחת להרים מנהרות, כנס את המנהרות, בואי אוקיי לך שלג. טוב, ירד התשובה הזאת. אומרת הגמרא, אמרו לו, שמע, שואל נבוכדנצר, אני אביא אותם, איפה הם יהיו? איפה יהיו כל הזמן? אני מביא חיילים, איפה יחנו? אמרו לו, אין בעיה, יש בתי קברות של יהודים יותר טובים מהארמון שלך. בקיצור, בכל דרך ניסו לשכנע אותו. אומרים חז"ל, תראה מה זה. נבוכדנצר לא רוצה לבוא. מי משכנע אותו כל הזמן? מי זה? עמון ומואב. עמון ומואב, אלה מה? חפשים להחריב את ירושלים. אומרת הגמרא, יבמות דף ט"ז. פסוק שמופיע במגילת איכה בפרק א'. ידו פרה צר על כל מחמדיה. אומר הנביא במגילת איכה בפרק א', אומר רב שמואל בר נחמני, אומר רבי יוינוסון. מי זה ידו פרס צר על כל מחמדיה? זה עמון ומואב. בשעה שהגיע נבוכדנצר לבית המקדש, הוא נכנס לתוך בית המקדש, נכנסו איתו כל האויבים, כולם נפנו על כסף וזהב, והם נפנו על ספר תורה. במה עסוקים כולם? כולם עסוקים בכסף וזהב, לקחת את הבזיחים, את הכפות, את המנורה, כולם הולכים לקחת דברים. כולם הולכים לקחת דברים, מי? עמון ומואב לא נוגעים בשום דבר. לאיפה הם הולכים? לאיפה הם הולכים? לספר התורה. ניגשים לספר התורה שהיה בבית המקדש, הציתו אותו, שרפו אותו. לא כסף, לא זהב, לא מעניין את הכלום. לשרוף את ספר התורה. למה? מה הם רוצים? הם אמרו, דבר שכתוב בו לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. את זה נשאיר פה? הלכו, שרפו את זה. אומרים חז"ל, זה מה שכתוב בפסוק, ידו פרסר על כל מחמדיה. מה זה מחמדיה? התורה נקראת מחמדיה. למה התורה נקראת מחמדיה? שנאמר, הנחמדים מזהב ומנופל ומפז רב. גם אנחנו אומרים, חמדה גנוזה שהייתה גנוזה אצלו, תו תו קוף עין דלת דורות.
חמדה על כל מחמדיה. מי שרף? שרף המון ומואב. אומר המדרש בפרק א' ביחה, אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל למלך שפרצה דלקה בבית שלו. הארמון עלה באש, נשרף בית המקדש, נשרף הארמון. מה עושים כולם? באים הכבאים לכבות. כל אחד מביא זרנוקה. מה אתה חושב שמעניין אותם לכבות? כל אחד מחפש משהו במגירות. מכניס מזכרת, מזכרת, אתם יודעים? שיהיה להם מזכרות מהשריפה. כל אחד פותח, אולי נשאר איזה שרשרת של המלכה, אולי משהו. שיביא מזכרת אשתו מהדריקה. כולם עסוקים בכסף ובזהב. האבן עסוק בדבר אחד. במה? הוא אומר, אני לא מעניין אותי תכשיטים. אני רוצה לראות את השטר שבו נמכרתי לעבד. באותו רגע שיש לי ביד את השטר שנמכרתי לעבד, מה אני אעשה עם זה? קורא אותו, אני לא עבד. מה עשו המון ומואב? אמרו המון ומואב, כתוב בתורה, לא יבוא המונים מואבים בקהל השם עד עולם, אני הולך לקרוא את זה. אם אני קורא את זה, מה קורה? אין יותר שער של עבדות, אנחנו נוכל לבוא בקרם ישראל. כך אומרים חז"ל במדרש. ממשיך המדרש בפתיחה לאיכה באותת. אמר ירמיהו הנביא, בושנו כי שמענו חרפה, כי שתה כלימה פנינו, כי באו זרים על מקדשי בית השם. אומרים חז"ל במדרש, בושנו כי שמענו חרפה זה 17 בתמוז, כי שתה כלימה פנינו זה 9 באב. אתה מוצא שנכנסו שונים לירושלים, נכנסו עמהם המונים ומואבים, שנאמר, ידו פרס על צר על כל מחמדיה, כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציוויתה לא יבוא בקהלך. את מי ציוויתה לא יבוא בקהלך? המון ומואב. אלה מה הם עשו? אלה נכנסו למה? פרס ידו על צר על כל מחמדיה, כי ראתה גויים באו מקדשה. מי זה הגויים? המון ומואב, אשר ציוויתה לא יבוא בקהלך. מה הם עשו? גמרו לשרוף את בית המקדש, לשרוף את הספר תורה. אומר המדרש, נכנסו לקודש הקודשים. אהרון כבר לא היה שם. אהרון כבר נטמן בדמי יאשיהו, כבר לא היה שם. מה כן היה בקודש הקודשים? הם עשו את הכרובים שעשה שלמה. שלמה עשה שתי כרובים. תפסו את הכרובים האלה, והוציאו אותה החוצה מבית המקדש, ונתנו בכליבה, שמו אותו בתוך כלום. שמו אותו בתוך ארון. והיו מחזרים אותו בחוצות ירושלים, הולכים עם הקרובים האלה, איפה? בחוצות ירושלים, ואומרים, לא הייתם אומרים שאומה זו איננה אומרת עבודה זרה? אתם לא אמרתם שעם ישראל זו אומה היחידה שעובד לקדוש ברוך הוא? תראו מה מצאנו בקודש הקודשים, תראו מה מצאנו. דמות של איש ואישה שם נמצא בקודש הקודשים. אז מה הם עושים? עובדי עבודה זרה, בדיוק כמו כולם. מיד שמע את זה הקדוש ברוך הוא, שכך הם אומרים. ואומרים שכל אנפין שווים היהודים כמו כל אומות העולם. באותה שעה נשבע הקדוש ברוך הוא שהוא מקעקע ביצתן, הוא מקעקע ומשרש אותם מן העולם, שנאמר פסוק בספר זכריה בפרק ב', לכן חי אני, נשבע הקדוש ברוך הוא, נאום השם צבאות אלוקי ישראל, כי מואב כסדום תהיה ובני עמון כעמורה. מה פסוק קודם לכן? לכן שמעתי חרפת מואב וגידופי עמון. שמה? הנה עם ישראל עובדי עבודה זרה. תראה, בתוך קודש הקודשים, מה יש להם? קרובים? עבודה זרה. הולכי הוציאו חרפה על עם ישראל שהם עובדי עבודה זרה. אמר קדוש ברוך הוא, אני נשבע, הוא אומר, אני אקעקע אותה מן העולם. מקעקע מהעולם. קדוש ברוך הולך לעקור אותה מהעולם, אבל מה? כאן בפרשה שלנו, הם יצאו בשלום. צרור את המדיינים ויקטם אותם. מואב, בסדר? למה? עתידה לצאת מהמרות המואביה. אז תשים אותה בתוך קופסה, את כל המשפחה שלה, ותעביר אותם לאנטרטיקה, עד יעבור זם, תחסל את המואבים, הם פחות פציינטים מאשר אלה. היית מחסל אותם, היית גורם לכך, שלא ייכנסו לבית המקדש, לא יחריבו את בית המקדש, דבר נורא. רבותיי, אני רוצה להיכנס לזה קצת יותר לעומק, מה שחז"ל מביאים לנו כאן בפרשת השבוע, בואו נלמד את הדברים בסייעתא דשמיא. חז"ל בפרשת השבוע שואלים, מה הציווי הזה צרור את המדיינים? מה זה צרור את המדיינים? אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה צרור את המדיינים? והאור החיים הקדוש מביא את זה בתחילת הפסוק צרור את המדיינים. מצווה הקדוש ברוך הוא את עם ישראל, אף על פי שכתבתי בתורה, שאם אתה בא לצור על עיר, ימים רבים להילחם עליה לתופסה, אומרת התורה, לא תשחית את עצה לנדוח עליו גרזן. פירוש הדבר, אתה בא לעיר להילחם עליה, בכניסה לעיר, מה יש לך? עצי פרי, יש לך שם תפוזים, יש לך שם אפרסקים, יש לך שם פירות. מה אתה רוצה לעשות?
בוא נכסח את כל העצים. לא יש שם עץ אחד, נעשה שטח ישר. מה אומרת התורה? בשום פנים ואופן לא. לא ששחית את עצה לנדוח, אם עצה פרי, אל תיגע בזה. לא רק שזה אסור לגעת, כתוב בהלכה, שגם אם יש להם מעיינות שנכנסים פנימה, אתה לא נוגע בהם, אתה לא סותם להם את המעיינות. לא סוגר את המעיינות, ומה? וגם לא מוריד את הפירות. רק עץ אשר ידעת כי לא עץ מאכל הוא, אותו אתה יכול להוריד. פירוש הדבר שאסור לגעת בפירות. אומרים חזל, צרור את המדיינים והקיטם אותם. אתה יודע מה זה צרור? אפילו עצים שיש להם בכניסה, אתה מוריד הכל, לא משאיר עצים. סוגר להם את כל הבארות, שום דבר לא. סוגר אותם מכל הכיוונים. כותב המלבי"ם מצרור, כשהתורה אתה בא להעיר להילחם עליה, אומרת התורה, אתה סוגר אותה רק מאיפה? רק משלוש קצוות. אתה משאיר להם מקום אחד, עם רוח. אתה אומר, הלו, רבותיי, מחר בבוקר אנחנו משמידים את המקום. מי שרוצה ללכת, ילך. היה פעם כזה מבצע, לא? זרקו פצצות, קראו לזה הקש בגג, נכון? דפקו להם, אמרו, הלו, לכו הביתה. אם לא, מחר מפציצים. פירוש דבר, אומר המלבי"ם, צרור את המדיינים, אתה סוגר אותם. סוגר אותם, שום מקום לברוח, אתה פשוט משמיד אותם מכל כיוון אפשרי. לא עצים, לא מעיינות, הכל אתה מוריד, לא משאיר כלום. למה? מה קרה? מה קרה? אומר המדרש, בוא תראה איזה אנשים רעים הם, עמון ומואב. ועל עמון ומואב אומרים חז"ל, כמו שנסתבינו על עמון ומואב, כמו שנסתבינו על מדיין, אותו דבר נסתבינו גם על עמון ומואב. איפה? מספר המדרש, תשמעו סיפור מזעזע. כתוב בחז"ל דבר שאולי לא יודעים אותו. דוד המלך ברח מפני שאול, ושהוא ברח מפני שאול הוא ברח עם כל המשפחה שלו. לאיפה הוא ברח? המשפחה שלו, אני מתכוון, אבא שלו ישי, אמא שלו ניצבת בת אדל, וכל האחים שלו. כל האחים, איפה הם ברחו? מואב. הגיעו למואב, ברגע שדוד המלך עזב את מואב והשאיר שם את המשפחה שלו, מה עשה מלך מואב? מה? הרג את כולם. את ישי, אבי דוד, את ניצבת בת אדל ואת כל האחים שלו. את כולם הוא שחט, כולם. מלך מואב. מלך מואב החמוד הגדול, שלא נוגעים בהם. לא נוגעים בהם. מה? מי אבא שלו? סבא. מואב היה סבא של מי? סבא של דוד המלך, כן. הלך שחט את כולם. אח אחד הצליח לברוח. אח אחד מאחי דוד הצליח לברוח. איך קוראים לו? איך קוראים לו? איך קוראים לו? קוראים לו אליהו. אליהו? אליהו הצליח לברוח. לאיפה הוא ברח? הוא ברח, לאיפה הוא ברח? הוא ברח לעמון. עזב את מואב, ברח לעמון. מי היה המלך בעמון? נחש. נחש היה מלך בעמון, שם לא סימפטי. אבל קוראים לו נחש, המלך שם. אצלנו חטא הנחש זה משהו נורא. אצלכם, מלך, קוראים לו נחש. נחש נתן לו, איך אומרים את זה? מקלט מדיני. נתן לו מקלט מדיני. אמר לו, בוא אצלי, לא יעשו לך פה כלום. שלח אליו מלך מואב, זה שחיסל את כל המשפחה, חסר לו אחד. תגיד, אומר, אליהו, תבדוק אצלך בביומטרי, אם נכנס אצלך בגבולות, אחד קוראים אותו אליהו בן ישי. תראה, נכנס אחד אליהו בן ישי. שולח לו חזרה, אומר, בדקתי משרד הפנים, לא נכנס שום אחד אליהו בן ישי. נכנס גם נכנס, הוא נתן לו מקלט מדיני, אומר לא נכנס אצלנו אף אחד, ושמר עליו, ברוך השם, שמר עליו, נתן לו מחסה, מי נתן מחסה? נחש מלך עמון. נו, הגיע זמנו של נחש להיפטר מן העולם, בסייעתא דשמיא, הוא הגיע לגיל שהיה צריך לעזוב את העולם הזה, ומת. נו, הבן שלו עלה על מקומו, איך קוראים לבן שלו? בן נחש, זה נכון. אבל איך קוראים לו? לא להאמין. רבותיי, תנ"ך. איך? לא, לא, אחבור. קוראים לו חנון.
זה כמו עכבר. בסביבה. קוראים לו חנון בן נחש. אם קוראים לזה חנון או חנון, אני לא יודע, אבל בקיצור, חנון בן נחש. זה הבן אדם, חנון בן נחש. חנון בן נחש הזה ישב 7 או 8 או אני לא 30 יום, אני לא יודע כמה הם יושבים, שישבו כל החיים שלהם. בקיצור, ישבו 7 על אבלות, מגיע דוד המלך, שולח דוד המלך, משלחת של מנחמים. משלחת של מנחמים, מגיעים לנחם את חנון בן נחש. מי אתם? שואל אדון חנון. באנו מטעם דוד המלך לנחם את כבודו, אבא של כבודו היה אדם מיוחד מאוד. אח של אדוננו המלך קיבל מקלט מדיני, אז הוא שלח לנחם, באמת להכיר טובה, תודה רבה לכם, באמת, אתם אנשים טובים. ברגע שהם גמרו לנחם, באים היועצים של חנון בן נחש, לא, מה? דוד המלך שלח לך מנחמים, רבי חנון, התחנון, הוא שלח לך לנחם? מה לנחם? כתוב בתורה שלהם, לא תדרוש שלומם וטובתם, כל ימיך, לעולם. הם שלחו אליך לנחם אבלים, מה קרה לך? שואל חנון, בשמה הם באו? מה, אתם באו? הוא לא מה, הם רוצים לרגל. הם רוצים לדעת מה נעשה פה. איך יבואו? יתנו להם להיכנס. אמרו, באנו לנחם אבלים, משלחה. הם לא באו לנחם אבלים. איך אמר יוסף לאחים שלו? ערוות מרגלים אתם, ערוות הארץ באתם לראות. באתם לקנות תבואה, אבבל את המוח, לא תבואה, לא. באתם לראות, מרגלים אתם. אמרו לחנון, אבא להם, אלה לא באים לנחם. התורה כותבת להם, לא תדרוש לומם וטובתם. הם באו לנחם, מה פתאום? מרגלים, מה ככה? קם מהשיבה, תפס את כל השליחים, מה עשה להם? הוריד להם חצי זקן. כנראה זה לא היה זקן צרפתי. כנראה היה להם זקן. מה שנקרא וחד זקן. היה להם זקן, הוריד חצי וגילח. חצי השאיר וחצי גילח. ככה. מה עוד עשה? היה להם ג'לביות, כתוב בנביא. ג'לביות, הם הלכו עם ג'לביות. הלך חתך להם את הג'לביות כדי לגלות את מערומיהם. אומר הספר משבצות זהב בשם אברבנאל. למה? אמר, ערוות הארץ באתם לראות? מידה כנגד מידה. אשאיר אתכם ככה עם הערווה. בקיצור, הם לא יכלו לחזור הביתה. איך זה חזור הביתה? אז ללכת, הם יכולים לחצות את עצמם עוד איכשהו. חצי דקן. יבואו לבית הכנסת, תגידו, ולבלה, מוצאים מידה אמבור. אומר, חנון, הוריד לי הזקן. תגיד, למה לא הכנסת לו אחד? היה מוריד לי הזקן, הייתם מוריד לו את העיניים. מה נתת להוריד לך את הזקן? מה קרה לך אתה? מה אתה כזה? מי? חנון הזה הוריד לך את הזקן? לא להאמין. הם לא רצו לחזור הביתה. מבושה. מה אמר להם דוד המלך? איפה הוא שם אותם? שם אותם ביריחו. שהוא ביריחו עד שיגדל לכם הזקן. מי יודע שגודל זקן כזה? מוכיחים כולם מכאן. מה הבעיה? תוריד את כל הזקן. תוריד את הכל, תהיה בלי זקן. מה קרה? אומר, הייתי בטיפול. כמה נשאר הזקן? בעזרת השם יגדל. לא, חצי זקן השאירו, והלכו לגור ביריחו. מה אתם קוראים ביריחו? התשובה היא שהם לא נגעו בסערה מהזקן, לא נגעו. אומר, זה נחכה עד שיגדל בחזרה. עד כדי כך הם הקפידו, לא לגעת בזקן. אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מקריא את מה שאומר הנביא, המכבד, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה הולך לנחם את מי שאמרתי, לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם. על מי שכתבתי בתורה, לא תדרוש שלומם וטובתם. אתה שולח להם לנחם, תראה מה עשו לך. ובעקבות זה מה קרה? התפתח מלחמה. התפתח מלחמה, הכל בגלל מה? בגלל שהוא שלח לנחם. אומרים חז"ל, תראה איזה אנשים הם האנשים האלה. עושים מצד אחד נחש עשה חסד, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, לא תדרוש שלומם וטובתם. אז לך קראת טוב. אם אני אומר לך לא לדרוש לומם וטובתם, אל תעשה הכרתו. מה? למי? לא, הטענה לא על המון שהם הורידו את הזקן. הטענה על דוד המלך ששלח להם מנחמים. דוד המלך, המון מה שהם עשו, הם עשו, זה לא נוגע אחד לשני. אנחנו לא עכשיו לא מדברים על המון, אני לא סנגור של המון. לא, אני אומר שהקדוש ברוך הוא אומר, לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם.
אומרת התורה, כיוון שהם אנשים לא טובים, במהותם הם אנשים לא טובים. אם מהותם אנשים טובים, אמרת לך, אני מכיר אותם, אל תדרוש לו מה וטוב אתם. עד דוד המלך אומר, אבל יש לי הכרת הטוב, מה הכרת הטוב? הוא נתן מקלט מדיני לאח שלי. אומרת התורה, מקלט מדיני מתווה מאוד, תשלח לו בומבוניירה. אל תדרוש לו מה וטוב אתם, אל תבוא נחם אבלים. למה הבאתי את כל זה? כי חז"ל במדרש בפרשת השבוע, שמדברים על הנושא הזה, אומרים חז"ל, כשיורם מלך ישראל הלך להילחם כנגד מי? כנגד מואב. בא אליו אלישע ואומר לו, תשמע, אתה צריך מה? להוריד להם את כל השדות, להוריד להם את הכל. אמר לו, אני אקרא את הפסוק, אומר הנביא, מלכים ב' פרק ג', אומר לו אלישע, אתה הולך להילחם כנגד מואב, ונתן את מואב בידכם, והקיתם כל עיר מבצר וכל עיר מבחור, וכל עץ סוף תפילו, וכל מעיין מים תסתמו, אומר הנביא. אומר לו יורם מלך ישראל, נביא אלישע, אמר לו, מה? נוריד עצים? התורה אמרה לא תשחית את עצה, ואתה אומר לי להוריד עצים? אמר לו מה שאמר לא להוריד עצים זה לכל אומות העולם. זאת תוריד לה את כל העצים, שנאמר לו תדרוש תומם וטובתם כל ימיך לעולם. אלו אילנות טובות, לכך נאמר צרור את המדיינים. כמו צרור את המדיינים אתה מצווה גם צרור את המואבים. כך אומרים חז"ל. נו נשאל את השאלה. אם צריכים להחריט להם את העצים, וצריך לסתום להם את המעיינות, והרמב״ם שואל, איך ייתכן דבר כזה שהתורה כותבת לו, ובא נביא בדבר השם ואומר כן, מה התשובה? אומר הרמב״ם, מכאן ראיה שנביא יש לו כוח בהוראת שעה לבטל דבר מן התורה. הייתה הוראת שעה לבטל, כך כותב גם רבנו בחיה בדברים. וכן מצינו באלישע שציבה וכל מים, מים, מים תסתומו, וכל עץ טוב תפילו, והתורה אמרה לא תשחית את עצה, אלא לפי שעה ציבה כן, לא לעקור, אומר, לא לעקור את המצווה הזאת. זה היה דבר משועה, הוראת שעה, לעזוד את המואבים בדיוק כמו שמצווה לעשות למדיינים. רבותיי, כל אחד שואל את עצמו. אם אתה רואה שהמואבים כאלה מושחתים, וכאלה שונאי ישראל, לא פחות מהמדיינים, למה התורה הוציאה את המדיינים החוצה, וכותבת רק צרור את המדיינים והקיתם אותם, ואת המואבים הוציאו החוצה? רבותיי, אני רוצה לענות תשובה אחת מאוד פשוטה. ובעזרת השם נביא לזה כמה וכמה ראיות. בא הכלי יקר בפרשת השבוע על המילה צרור את המדיינים והקיתם אותם ושואל את השאלה הזאת, מה פשר דבר? את תגיד את התשובה שאמרו כאן, עתידה רות המואביה לצאת מהם. אם עתידה רות המואביה לצאת מהם, לכן הם ניצלו. אומר הכלי יקר תשובה אחרת לגמרי, אני רוצה ללמד אותך, תלמד כמה הקדוש ברוך הוא מדקדק על חטא. למה? אומר המדרש, בוא תלמד את ההבדל, מדרש רבה פרשת השבוע, עוד לפני הכלי יקר. אומר המדרש, שני אומות רצו להשמיד אותנו מהעולם, להשמיד אותנו, והשמידו, הרגו בנו ללא רחם. והקדוש ברוך הוא כותב בתורה, בפרשת כי תצא, לא תתאב מצרי, כי גר היית בארצו, לא תתאב אדומי, כי אחיך הוא. שמעתם? לא תתאב מצרי, איזה מצרי? על מה אתה מדבר מצרי? אתה מדבר איתי, לקחו את הילדים שלך, מה עשו איתם? שיקו אותם בעמת הבניין. לקחו לך את הילדים, שמו אותם איפה? בתוך המים. אומרת התורה, לא תתאב מצרי, למה? כי גר היית בארצו, תזכור, היית אצלהם גר, אל תיגע בהם. נכון? אומרת התורה, לא תתאב אדומי, למה? כי אחיך הוא. אומרים לך דל במדרש, אחיך? מה הוא אומר להם? שלא תעיזו להתקרב, למה? פן בחרב? אצלי, אני ארוג אותך. אומרת התורה, לא תתאב אדומי. אדומי בסדר גמור. את מי לתאב? המון ומואב, אומרת התורה. המון ומואב. למה? גם דור עשירי לא יבוא להם. עד עולם. למה? אומרת התורה, על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים. אומר רשי, על דבר. מה זה על דבר, אומר רשי? על דבר, מה זה על דבר? תגיד, אשר לא קידמו אתכם, מה זה על דבר? אז דבר העצה ללכת ולהחטיא את עם ישראל בזנות. לכן מה? אומרת התורה, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. גם דור עשירי לא. למה? מה התשובה? אז דבר, החטיאו איתך. מכאן אומרים חז"ל, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. שמצרים הרגו אותך, ומצרים חיסלו אותך, ומצרים טיבו את הילדים שלך במים, וטיבו אותך בתוך קירות הבניין. אומרת התורה, לא, לא תתאב מצרי. את מי כן? אומרת התורה, המון ומואב, לא תדרוש לו מה בטובתם כל ימיך לעולם, בשום פנים ואופן לא. מה קרה? אומרים חז"ל, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. בא כלי יקר,
הוא אומר חילוק עצום בין המון ומואב לבין בין מדיין. אומר הכלי יקר, אני רוצה להגיד לך מה ההבדל ביניהם ואותם דברים ככתוב בשחל התורה. פשוט דבר נפלא. כותב הכלי יוקר דובור נוירו. דע לך, אתה יודע מה ההבדל ביניהם? המון ומואב מלכתחילה לא הייתה להם כוונה להזנות את עם ישראל. מי זה היה? תסתכלו בתורה בתחילת פרשת בלק. המואבים פחדו מעם ישראל. ובלק מלך מואב בית ההיא, פחד מעם ישראל. פחד, מה עשה? הלך לדעת איך נלחמים כנגדם. הוא פחד מהם. למי הוא הולך? אומרת התורה, ויאמר מואב אל זקני מדיין, כותב רש"י. זקני מדיין, מה זה זקני מדיין? אף פעם הם לא היו חברים. הם תמיד היו אויבים אחד לשני. מה פתאום הלכו למדיין, מה? כותב רש"י, תמיד היה מלחמה ביניהם. אלא מהירתן של ישראל עשו שלום ביניהם. שני מפחדים, עושים שלום. ומה רב מואב לטול עצה ממדיין? מי הם היה? כאלה פיקחים, מה פתאום? אלא שראו את ישראל נוצחים שלו כמנהג העולם. משה רבינו בא להרוג את עוג מלך הבשן. אומרים חזל, לקח מקל עשר, קפץ עשר, הכניס לו מכה בקרסו לפיל אותו. איך יכול להיות כזה מפלצת, מורידים אותו. סיחון מלך האמורי, איך יכול להיות? הלכו לשאול מה קרה, מה התשובה שהם קיבלו? אמרו מנהיגים שמנהיגם של אלו. אתה יודע מאיפה הוא בא? מדיין, הוא חתן של יתרו. נשאל מהם, מה מידתו? אמרו, אין כוחו אלא בפיו. הכוח שלו זה בפה. איך הכוח שלו בפה? מגמגם. אמרו, הכוח שלו בפה. בפה נמצא קונקורנציה. מי? הולכים להזיק את בלעם. בלעם יבוא לקלל. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. אומר הספר, כלי יקר, דע לך. אתה יודע למה נאסרו מדיינים ולא מואבים? כי תקרא בסוף פרשה קודמת מה כתוב. וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות את בנות מואב. העם ישב בשיטים. איך הגיעו לשם בנות מואב? מה, הם באו להציע להם זנות? בשום פנים ואופן לא. אומרת הגמרא, מסכת סנהדרין. מה? היה להם קניון. קניון. היה קניון בכניסה למואב, היה קניון. קניון. מה מכרו שם? פשטן. עם ישראל מאוד אהב פשטן. אתם יודעים, פשטן כתוב בחז"ל שהוא נגד עין הרע. מה כתוב? מי שלובש פשטן, אי אפשר לשים לו עין הרע. כך כתוב. ולכן אחד הבגדים שנתן, פרעה נתן ליוסף, מה נתן לו? נתן לו בגדים שעשויים מפשטן, כך כתוב בחז"ל, שיגנו עליו מפני עין הרע, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. ועם ישראל מחבב פשטן, למה עם ישראל מפחד מעין הרע? עם ישראל מלא פחדים מעין הרע. הכל זה חמסה ועושים פיגה ודופקים עלה. כל הזמן יש להם פחדים מעין הרע. אמרו נלבש פשטן, מחבבים את זה. אומר הספר קליו קורדה לך, אתה יודע מה היה שם? שום דבר, קניון! זקנה מבחוץ, צעירה מבפנים. בבקשה רבותיי, חולצה ב-100 שקל. הזקנה צועקת חולצה ב-100 שקל, זאת בפנים אומרת, שתי חולצות ב-100 שקל, בפנים יותר בזול, בחוץ עולה יותר, בפנים יש מזגן, כנסו בפנים. נכנסו בפנים, אולי תשתה כוסית יין, מזל טוב, יש מבצע, יש לנו שנה עכשיו לחנות, יחיים, ועדיין לא נאסר יין של נוכרים. הראש שלהם מסתובב, ואז באו וביקשו בקשות. כותב הכלי יקר, תשים לב מה כתוב בפסוק, וישב ישראל בשיטים ויחל העם לזנות. מי יזם את הזנות? מי יזם את המעשה? מי עשה את זה? מואב, הם היו, עם ישראל פנה למואב, ויחל העם לזנות את בנות מואב. היוזמה הייתה של העם, הם פנו. אצל מדיין זה לא היה ככה. לא היה להם לא חנויות, לא היה להם לא קניונים, שום דבר. ברגע ששמעו את העצה שנתן בלעם, אלוקיהם של אלו שונא זימה, מה הם עשו? רץ בלעם למדיין, אמר, רבותיי, אנחנו הולכים להחטיא אותם, מי מוכן לבוא? הראשון שהתגייס, מי היה? מי היה? כוסבי בצור, אמר, אני מלך, אני שולח את הבת שלי, הולכים לנצח את עם ישראל, קדימה! אחרי שראו כולם שהבת של צור הלכה, כל המדייניות הצטרפו אליהם. אומר הכליו קורדה לך, זה ההבדל בין המון ומואב. הם מכרו בקניון! מי פנה אליהם? היהודים פנו אליהם. אצל מדיין, מי היה היוזם? אנשים עצמם באו כדי להחטיא את עם ישראל מתוך כוונה תחילה. אומרת התורה, צרור את המדיינים והכיתם אותם. למה צרור את המדיינים? אתה יודע למה? אומרת התורה, הסיבה,
כי אין להם שום דבר עם המחירה. למה הם באו? הם באו רק דבר אחד. כי צוררים הם לכם ונכלם אשר נכלו לכם על דבר פאור והדבר כוסבי בת נפי מדיין אחותם. כותב השחל התורה פרשת שבוע. העבודה הזאת שנקראת פאור היא עבודה זרה של מי? של מדיין. זה עבודה זרה. זה לא שייך למואבים בכלל. זה עבודה זורה של מדיון. יתרו פרש מכל העבודה זרה של מדיין. הוא אומר למה? אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים. אבל הוא פרש קודם מעבודה זרה. כותב השחל, אתה יודע למה הוא פרש? הוא היה נשיא, הגיע, נהיה כומר במדיין. למה? הוא ראה את העבודה זורה של פאור, הוא פרש מהם. פירוש דבר שכל העבודה זורה הזאת של פאור, של מי היוזמה? הכל של המדיינים, זה הכל יוזמה שלהם. מדיין אומרת התורה, והדבר כותבי בת נשיא מדיין לחותם עמוקה ביום המגפה, דבר פאור. כותב הספר מנחת אני לבעל הערוך לנר. אומרת התורה, מה זה משנה לך, מתי זה היה? עמוקה ביום המגפה, דבר פאור. מה זה משנה לך, ביום המגפה או לא ביום המגפה? כותב הספר מנחה סוני, יודע מה ההבדל? כשהתחילה המגפה ומתו 24,000, המואבים תפסו את הרגליים וברחו. למה ברחו? תשמע, תראה מה הולך כאן. מתים כמו זבובים. תשמע, הקדוש ברוך הוא בכעס נורא. בוא נברח. וברחו המואבים משם. המדיינים שמעו יש מגפה, עוד זה עובד. תבואו עוד בנות, הביאו עוד. אומרת התורה, והדבר כוסבי בת נשיא מדיין אחותם עמוקה ביום המגפה. עם המגפה ביחד הם הגיעו, אמרו מתים, לא אכפת לנו שמתים, עד הרבה, יביאו עוד אנשים כדי להחתיא אותם. אומר הספר מנחה סוני ללמד אותך, שמה? ללמד אותך עד כמה המדיינים מושחתים. עד כמה השחתה של המדיינים, מתים, כולם בורחים. הם לא, עד הרבה, זה עובד, אפשר להביא עוד. זאת אומרת כי צוררים הם לכם, מה הם רוצים? אומרת התורה, תשנא אותם. למה צריך לשנא אותם? אומר הספר אור החיים הקדוש פרשת השבוע. מה זה צרורת המדיינים? פרשת שבוע, מה אומרת התורה? מה אומרת התורה? נקום נקמת בני ישראל מת המדיינים. מה כאן? אומר הספר אור החיים הקדוש. בא הקדוש ברוך הוא ואמר, רבותיי צריכים לשנוא אותם. על מה? לא בגלל המגפה שמתו 24,000, לא בגלל שמתו בני ישראל עוד 176,000. על מה? על שני דברים. על דבר פאור, שהחתיא אותך בחטא של פאור, ועל דבר כוסבי בת נשיא מניין בזנות. על מה אתה צריך לשנוא אותם? אומר אור החיים הקדוש, בדרך כלל שמישהו הורג מישהו מהמשפחה, אתה לא מסוגל לראות אותו יותר. אתה לא מסוגל. אחד, רחמנא ליצלן, שאף יהודי לא יתנסה. לקח רוורס, הרג למישהו את הילד שלו. רחמנא ליצלן. אין ראי, אין מראה, מאחורה לא ראה, ילד קטן בן 3, הלך לו מאחורי האוטו, אין כזה צפצפה שעושה טוטוטו, אוטו ישן, אל תזרחם. עושה רוורס, ילד קטן, טח, דורס אותו, מועך אותו. אתה מסוגל אחרי זה להיכנס איתו לבית הכנסת? אתה מסוגל להסתכל לו בפנים? הוא יבוא אליך, יגיד לך 1,000 פעמים, אני מבין שלא אתה, נגזר עליו ככה, וצעק הקדוש ברוך הוא כך גזר, והנשמה הזאת צריכה להיות 3 שנים, ובסדר גמור. אבל אתה אישית מסוגל להסתכל בפנים? הוא בן 3, חולף 10 שנים, הוא מסתכל אליך, אומר, הוא ישלה, אילה בן של אחי היה יום בר מצווה. עבר 20 שנה, הבן שלי החי, כבר היה יום חתונה. עובר עוד 20, עוד 5 שנים, הבן שלי החי, היה לי כבר נכדים ממנו. עובר עוד 10 שנים, היה לי כבר בר מצווה ממנו נכד. אתה מסוגל להסתכל עליו בפנים? אומר החיים הקדוש, הטבע האנושי של האדם, שהרקת לו מישהו, אתה לא מסוגל להסתכל לו בפנים, אבל לא זה מה שהתורה רוצה. אומרת התורה, צרור את המדיינים וכיתר אותם, תראה אותם כשונא. תראה מה שהם רוצים לעשות לך, לא בגלל שהרגו לך 24,000 במרגפה. על מה? אשר נקלו לכם על דבר פאור, ועל דבר מה? על דבר נשיא מדיין, על כוסבי בשור, נשיא מדיין אחותם. על החטא של העריות וחטא הזנות שעשו. השנאה לא באה בגלל זה שגרמו לכם את המוות. הסיבה בגלל דבר אחד. מהו הדבר? הדבר שהחטיאו אותם. אומרים חז"ל בפרשת השבוע. מכאן אומרים חז"ל, גדול המחטיאו יותר מן האורגו. שהאורגו אורגו רק בעולם הזה, נשאר בעולם הבא. והמחטיאו, מה לוקח אותו? גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. ללמד אותנו עד כמה הדבר הזה נורא. עד כמה חטא נורא. בא עם חז"ל ללמד אותנו מה מושג מה מושג של החטא. בא הספר מנחת אני לבעל ערוך לנר. היה אם היה אפשר, הייתי קורא אותו מילה במילה.
דברים יפהפיים של בעל הערוך לנר. יש לו סדרה של שאלות על כל המעשה הזה של צורכים הם לכם. אולי נקרא חלק מזה, באמת יסודות עצומים. הוא שואל שאלה מאוד יפה. חז"ל אומרים, מכאן נאמר, הבא להורגך השכם להורגו. רבי שמעון אומר, מניין שהמחטיא את האדם יותר מן ההורגו, שההורגו הורג בעולם הזה והמחטיא בעולם הבא. כות שואל הספר, מנחת אני לבר הערוך לנר, ויש לדקדק, מה זה מכאן אמרו, הבא להורגך השכם להורגו? עכשיו מישהו בא להרוג אותך? המדיינים כבר הלכו, המואבים כבר הלכו, מי בא להורגך? על העונש המדיינים לא בא בעניין, בא להורגך, עם עונש על מה שעשו לשעבר, אז מה זה בא להורגך? עוד אומר, אני לא מבין, מה זה כי צוררים הם לכם? אתה מדבר מה שהם עשו. מה שהם עשו, מה פירוש הדבר? כי צררו הם לכם. מה זה צוררים? צוררים משמע בהווה, עכשיו הם צוררים. שאלה נוספת הוא אומר, ולמה בא עונש למדיינים ולא למואבים? למה השתחררו המואבים? אותו שאלה שכולם שואלים, גם הוא שואל. אלא, כותב כאן הספר, מנחת אני, ללמדך, שיש חילוק בין מואב למדיין. שמואב אחרי שהכתיעו את ישראל לא נכלו להם עוד להכתיעם. ברגע שהם הכתיעו אותם, הם גמרו עם זה. ולא היה כאן הבא להורגך השכם להורגו. כי היה החטא מה שחטאו בשעבר, וזהו. ועל זה בא להם העונש שלו לבוא בקהל השם עד עולם, אבל לא כן במדיין. שהקדוש ברוך הוא היודע מחשבות לפניו גילה, שעדיין חושבים המדיינים מחשבות להכתיע את ישראל. מגפה, מתים, לא מעניין אותם. מה המטרה? להחטיא אותם, לדרדר אותם. זה לכן בא הציווי. והקיתם אותם, לא כי צררו הם לכם, אלא מה? כי צוררים הם לכם, בנכליהם אשר נכלו לכם על דבר פאור. כי עדיין צוררים הם בנכליהם אשר נכלו לכם על דבר פאור להחטיאכם. ובזה הוא בכלל הבא להורגך, לא בעבר. עכשיו הוא בא להרוג אותך. למה? כי הוא מחפש את כל הדרכים כדי להחטיא אותך. ולכן והקיתם אותם. אלה הדברים שכותב כאן הספר, מנחת אני לבעל ערוך לנר. והוא ממשיך הלאה להסביר, נעצור פה מה שנוגע אלינו. רבותיי, אני רוצה רק לעמוד בנקודה אחת שנמשיך בה בלי נדר בשבוע הבא. בשבוע הבא, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו, ללכת למקום את נקמת השם במדיין. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, ללכת למקום את נקמת השם במדיין, אחר תאסף אל עמך. אחרי שאתה עושה את זה, אתה גומר. אומרים חז"ל, יכל משה רבינו, אם הוא רוצה למשוך את זה, יכל למשוך את זה 20 שנה. 20 שנה, יהודי רוצה למשוך משהו. מקימים ועדה, אחרי זה עושים אימונים, אחרי זה אומרים, עדיין לא הגיעו, יש טיפול, עושים כל מיני פעולות. טוב, משה רבינו מיד, ממי הוא לוקח ללחם את המלחמה? את מי הוא לוקח? פנחס. למה הוא לוקח את פנחס? למה הוא לוקח את פנחס? אומר רש"י, מתחיל במלאכה, אומרים לו גמור. איזה מלאכה הוא התחיל? הוא הרג את קודמי בצור, התחיל במלאכה. בסדר גמור. רבותיי, אני רוצה לעמוד על הדברים האלה, שחז"ל מביאים, תכף נראה אם רש"י גם מביא את זה, רש"י גם מביא, תכף נראה. הגמרא במסכת סוטה אומרת תירוץ, למה הוא לקח את פנחס? אומר עם חז"ל, אתה יודע למה הוא לקח את פנחס? אומר כן, רש"י מביא גם את זה. כותב רש"י, ומפני מה הלך פנחס ולא הלך אלעזר? אני לא רוצה לשאול למה לא הלך אלעזר. למה לא הלך יהושע? יהושע, שהוא על קרבות אמיתי, מלחמת עמלק, אומר בוא יהושע בוא, אתה מנהיג, בוא קדימה, אתה, לא? את מי לוקח? את פנחס, למה? אומר הקדוש ברוך הוא, מי שהתחיל במצווה, שהרג את קודמי בצור, יגמור! דבר אחר אומר רש"י, דבר נוסף, מרא במסכת סוטה, שהלך למקום נקמת יוסף אבי אמו. לא קשור למשהו, הוא הלך למקום. את מה הלך למקום? את מה שעשה, מה שעשו מי? המדיינים לסבא שלו יוסף. מה הם עשו? מה הם עשו? מכרו אותו למאיפה, והמדיינים מכרו אותו מצרים. רבותיי, מה זה המדיינים מכרו אותו מצרים? מה זה? מה עושים? מה עשו? מה הם עשו? אומרים חז"ל כי צוררים הם לכם לא מתחיל עכשיו. צוררים הם לכם, אתה יודע מאיפה מתחיל? מתחיל מיוסף. למה? מה המדיינים יש להם נגד יוסף? אתה יודע למה? כי אברהם יש לו בן יצחק.
וליצחק יש בן יעקב, ומי נחשב הבן של יעקב? אלה תולדות יעקב, יוסף. אז יוסף הוא השושלת. מה יש להם נגד יוסף? מה הם רוצים מיוסף? אומר הספר עולת שבת בשבתו, אתה יודע מה יש להם מיוסף? דבר אחד, הם רבים מי נחשב הממשיך של אברהם אבינו. אצלנו יש אברהם, יש יצחק, יש יעקב, יש יוסף. אתה יודע מאיפה באים המדיינים? מי האבא של המדיינים? אתה יודע מי האבא של המדיינים? האבא של המדיינים. מי הוא? ויוסף אברהם, ויקח ישמעה ושמעה, תורה, ותלד לו את מדיין ואת מדן ואת יוקשן וכולם ביחד. מי הם היו? אז מי האבא? מי האבא של מדיין? אברהם אבינו! אברהם אבינו! טוענים המדיינים, מה ישראל? למה ישראל? מה בני קטורה לא שווים כלום? אנחנו גם כן הבנים של אברהם אבינו. בני אברהם! כשיש בעולם יוסף הצדיק, שהוא המשך השולשלת של אברהם אבינו, כי אברהם יש לו יצחק, וליצחק יש יעקב, ויעקב יש יוסף, אז מי הולכים להילחם? הולכים להוריד את מי? את יוסף למצרים, בשביל מה? לבטל את כל המושג של עם ישראל מהעולם? זה לא מתחיל פה. איפה זה מתחיל? והמדיינים מכרו אותו למצרים, משם זה מתחיל. אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, צוררים הם לכם. הם לא נרגעים. שלא תחשוב, עשו פה פעולה, שם פעולה. לא! אלה חבר'ה שמחפשים לחסל את עם ישראל, צוררים! אומר אמין חסוני, צוררים ממשיכים לצרור, זה לא מואב. עשו מעשה חד פעמי, הלכו לנוח. אלה כל הזמן צוררים, עם כל הרישות של אמון ומואב, עם כל הרשע שמתנו אצל אמון ומואב. אבל דבר אחד, אמון ומואב, הם לא יזמו את החטאים. מה הם עשו? חטאו! מי יזם? אומרת התורה, וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות, הם היו היוזמים. העם יזם, המואבים נסחפו, רשעים ארורים המואבים האלה, שחטו את כל משפחת דוד המלך, צאצאים של מואב, הרי יצאו מרות המואביה. אומרת התורה, לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימיך לעולם. אבל כאן למה לא הורגים אותם? הם לא צוררים, אומר הספר מנחת הנימה, גמרו את העבודה, הלכו הביתה. אין להם יושב טובה. על מה? כותב המנחת סוני, ראו מגפה, אמרו בוא נברח! המדיינים ראו מגפה, רצו פנימה, ללמד אותנו רבותיי, מה זה גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. אנחנו נכנסים לתקופה, כידוע לכולם, תקופה של חופש. ברוך השם, עם ישראל יצא לחופשת קיץ, בסייעתא דשמיא, אנשים משוטטים. כותב אור החיים הקדוש, וישב וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות. מה? אנשים יוצאים לחופש, ברוך השם, אתם יודעים, יוצאים לחופש. בחופש, אנשים מרשים לעצמם. כל מיני דברים, הם בחופש. יש אנשים שמוציאים גם את הכיפה לחופשה. הם בחופש עכשיו, חופש. תראה אותם בכל מיני פוזות, אתה יודע, מה קרה לך? מה קרה? זוכר, שמעתי, שהייתי בחור, שמעתי מהרב מרקוביץ', הרב היה הרב ברמת גן, הרב מרקוביץ', לא זוכר את השם הפרטי שלו. היה הרב ברמת גן, מרבני רמת גן. צבי מרקוביץ', צבי מרקוביץ', זכר צדיק לברכה. הוא נתן דרשה לבחורי ישיבות. לפני בן הזמנים, אמר להם, יששכר חמור גרם, עובד בין המשמתיים, ויר מנוחה כי טוב את הארץ כי נאה בה וית שכמו לזדול. שאל מה למה יששכר חמור גרם? אתה הרבה יותר אצילי, סוס. סוס, הרבה יותר מעניין. איזה חמר, זה דפוק על אותך. מה יששכר חמור גרם? עובד בין המשמתיים, ויר מנוחה כי טוב? מה? אמר מרקוביץ', אתה יודע מה ההבדל בין סוס לחמור? הבדל מאוד יפה. הסוס בחיים לא יושן אם יש עליו מסעות. אם הוא קשור לקרקרה, יש עליו מלמעלה חבילות, הוא לא נרדם. נשאר ער, ובסוף הוא מתמוטט אם אתה לא משחרר אותו. אתה רוצה לשחרר אותו, מה אתה עושה? אתה רוצה שהוא ישן, אתה משחרר אותו. מזה, מרוך השם, יוצא, מבסוט ככה וזה, ומשוחרר. בראבו, עכשיו הוא יורד, חורף, הכל בסדר. חמור! יש לו פלוס אדיר. עם החבילות הוא נרדם. שמת לו חבילות עם החבילות. חמור! מוריד ברכי, נוחר עד מתי שמעירים אותו. מעירים אותו, מתרומם הלאה. אומר הפסוק, יששכר חמור גרם. יששכר זה עמוד התורה, תהיה כמו חמור. בן אדם יוצא לחופש, הוא היה מנוחה כי טוב אצל יששכר, הוא נשאר חמור. הוא אמר, אני כרגע בחופשה, אני הולך עם חולצת טריקו,
מספר 10, אני מפלל מנחה עם קצר, כי אני יצאתי עכשיו מהבניאס, ואני משוחרר. אומר, אין דבר כזה. אתה חמור, תישאר חמור. עם המסעות ביחד. אתה הולך לטיול, אני לא יכול להגיד לך שאפשר ללכת לטיול עם כובע וחליפה. אני לא הייתי אומר לכם. לקחת כובע וחליפה בז'קי, להתחיל ללכת עם כובע וחליפה, למרות שככה יזהו אותך. אבל בכל אופן, קשה. אבל להפשיט את הכל, להרגיש את בו, אני עכשיו בחופש, אני נמצא בטיולים. לא, זה לא עובד ככה. אומרת התורה, וישב ישראל בשיטים. יצאו, אומר הרוחיים הקדוש. בשיטים, לשון טיול, מלשון שטו העם, טיילו. מלשון שטות, נאדם בטיולים לפעמים, מסתובב להם הראש ועושים טעויות. רבותיי, נמצאים בימים האלה, שמתחילים ימי האבלות על חורבן בית המקדש, שנבין כמה חסר לנו בית המקדוש, שנתפלל לקדוש ברוך הוא, קוראים בפרשה הזאת הקורבנות, נפנה לקדוש ברוך הוא בבקשה, שהקדוש ברוך הוא יחזיר לנו את העבודה לבית המקדוש, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. אמן. אמן, הקשו אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכו את ישראל לפיקה, חירו להם זהו המצווה שנמח, אני לא חופץ אמן, ציטו יגיד תורה ויעדי.